prochaine écra. אתה רואה משהו? זה שהחברה לא רואים כלום. אז מה? כיוון שאת לא יכולה להביע פלמח? גם. בלי אמיל. גם. אני חייב להבין משהו. כתבת מכתב, ארז תיק, קיבלת החלטה. מה קרה לך פתאום? תומס, הוא מצא אותי אחרי כל מה שעברנו, אני הרגשתי שאני לא יכולה לאכזב אותו. ו? והבנתי שבחרתי מהסיבות הלא נכונות. שחשבתי איפה צריכים אותי, ולא איפה אני רוצה להיות. אני בכלל לא יודע מה הוא רוצה. אני. אלינור, פלמח, מדינה, חברים. לא כזה מסובך. אורי, איך שהתחלתי לנסוע עם תומס כבר הבנתי כמה אני מתגעגעת אליך. אז את חוזרת לפלמח? ואליך, אני מתעסקים. תתחנני קצת. היית מת. אני מבינה איך התגעגעתי אלייך. כאב לי. יותר טוב. פלמח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.